שחרבו בקדושתן הן עומדים, שנאמר והשימותי את מקדשכם, אף חצי שהן שוממים בקדושתן הן עומדים. חושב שנוהגים בהן ביישובן, כך נוהגים בהן בחורבנן, חוץ מכיבוד וריבוד, שכן מכבדים אותן והן מרבצים. עלו בהם עשבים, תולשין אותם ומניחים אותם במקומן, כדי שיראו אותם העם, בתעור רוחם ישתדלו לבנותן. כתוב והשימותי את מקדשכם. המילה והשימותי היא מלשון שממה. וקורא את זה עדיין, מקדשכם. כאן עומדים חכמים, אף על פי שהם שוממים, בקדושתן אין עומדים. הדין הזה נאמר גם על בית המקדש וגם על בתי כנסיות ובתי מדרשות. בית המקדש נאמר הדין הזה, אף על פי שבית המקדש חרב, מקום המקדש עדיין קדוש. ואסור להיכנס לשם בטומאה, כיוון שכולנו טמאי מתים, ואסור לטמאי מת להיכנס למקום המקדש, כי נמצא שיש איסור חמור לעלות להר הבית בזמן הזה. ולכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? מה עשה הקדוש ברוך הוא? ברוך שנתן עולמו לשומרים, שלא יוכלו להיכנס שם ככה באופן רגיל, מפני שבאמת יש איסור בדבר להיכנס לשם בטומאה, עד שהקדוש ברוך הוא יערה עלינו רוח טהרה ממרום, תהיה לנו פרה אדומה עשירית, יוכלו להיטהר מטומאת מתים, ואז נוכל בעזרת השם להיכנס לבית המקדש. זה שנקרא, אף על פי שהם שוממים, בקדושתם הם עומדים. וכך הדין גם כן בבתי כנסיות ובתי מדרשות. אלה נקראים מקדש מעט. אף על פי שחרבו בתי כנסיות או בתי מדרשות, עדיין הם בקדושתם. ואסור לנהוג בהם מנהג של ביזיון. כל הדינים שלמדנו על בית הכנסת, שאסור לסוח שם שיחה בטלה, ואסור לאכול ולשתות שם, ואסור לישון שם, כל הדינים שלמדנו על בית הכנסת, אסור אפילו בבית הכנסת שחרב, בית המדרש שחרב. אותו דינים של בית מדרש שהוא בקיומו, ביישובו, כך גם כן בית המדרש שחרב. אותם דינים, חוץ משני העניינים, שלא עושים בהם כיבוד וריבוד. בבית הכנסיות מכבדים אותם, מכבדים פירושו לטפות, לכבד את הרצפה, זה נקרא. ולרבץ, הרצפה שלהם הייתה קרקע עולם, אז עולה עפר, אז מרביצים מים על העפר כדי שלא יעלה אבק. זה לא עושים באותם המקומות השוממים. אבל כל שאר הדינים, כשם שנוהגים בהם ביישובם, כך נוהגים בהם בחורבנם. עלו בהם עשבים, אסור לתלוש את העשבים ולסלק אותם משם, או לתת אותם לבהמה שתאכל, אלא תולשן ומניחם במקומן כדי לפני עוגמת נפש. הרמב"ן מפרש מה זה עוגמת נפש, לעורר את הלבבות. תראו מה קרה מהמקום הזה. היה כאן בית הכנסת, ותראו מה נעשה. נחרב הבית הכנסת הזה. אז אתם צריכים להתעורר ולבנות אותו. זה במיוחד בבתי כנסיות שבארץ ישראל. הידוע הייתה חורבת רבי יהודה החסיד. בית הכנסת החורבה. זה, בית הכנסת הזה היה הרבה שנים חרב. ברוך השם, בנו אותו לתפארה עכשיו. וככה יש מצווה לבנות כל בתי כנסיות וכל בתי מדרשות שמגלים מאיזה בית הכנסת עתיק באיזה מקום הוא חרוב עכשיו, מצווה גדולה לבנות אותו מחדש. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.